מאמי, השפה לא תיכנס. ברור שזה ייכנס. אמרתי לך שייכנס. נו באמת, כל הבית נעליים שלך. אז אתה כלים, אני כביסה. כן, כלים, קלי קלות. מאמי, את יכולה לחבש לי את החוצה הלבנה שאני אוהב? מאמי, איפה? לבנים עשיתי אתמול, אתה רוצה לבנים באפריל, טוב? אך, לא רוצה לטעים. בסק. לא, אומר, עדיין ישן, אני צריכה להיות בשקט. אומר, אי אפשר לישון ברעש הזה. יואו, איך אני רעבה? אולי תכין לי גם. לא, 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 ספלים עשיתי עכשיו. רוצה ספל שבוע הבא. בינתיים שתי בסיר. מאמי, אין מים חמים, תדליק דוד. מאמי, נו, כולה לסדר מנורה, לא צריך חשמלאי. מה אמרת בטלפון של החשמלאי? מאמי, מה אתה עושה? אני בודק אם זה מלוכלך. הלו. כן. איך? אתה כולה הכנת סנדוויץ'. אתה זוכר שיום חמישי נוגה בא אליי לראות האח הגדול, נכון? מה? לא, יום חמישי אני רואה מכבי. לא, יום חמישי הזה מתחיל האח הגדול. בבית הזה כל יום חמישי זה מכבי, נקודה. נו, עומר, בחייה, תעיף את הדברים שלך מהכיסא, אני איפה לשבת.